רבנו הארי מגלה שבשביל של פסח, שזה היה הזמן של קריאת ים סוף, היה סוד מאוד גדול בעניין של קריאת ים סוף. ורבנו הארי רצה אפילו לא לגלות את הסוד הזה, ועל ידי שלחצו עליו תלמידיו, הוא גילה את הסוד הזה. הסוד הגדול הוא שיש מצב שנשמות ישראל לא רואים לגאולה. מידת הדין מקטרגת עליהם, בגלל אבונות, בגלל מעשים שהם אינם ראויים, מידות לא טובות, יש הרבה סיבות. אבל אומר רבנו הארי הקדוש, שיש זמן ויש שלב שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, גם כשאנחנו לא ראויים, וזה היה סוד קריאת ים סוף, שהתגלה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, בלשון המקובלים זה נקרא יסוד דעתיק, זה אור עצום של אור השם שמתגלה בתוכנו, והאור הזה יורד לעולמנו ופועל פעולה וגואל אותנו לגמרי. למעשה הדור שלנו עובר את זה הרבה, את הבחינה הזאת של קריאת ים סוף. הרבה פעמים אנחנו נמצאים במצבים שלכאורה הם בלתי אפשריים כבר להתמודד איתם, ואנחנו לא יודעים איך נתמודד. אבל בזמנים האלה שאנחנו מגיעים למצבים האלה, זה בחינת שים סוף רועש וגועש, ומהצדדים מדבר, מאחורנית המצרים, אנחנו עוברים את המצבים האלה בחיים שלנו, ואנחנו לא רואים שום דרך. באותו רגע שאדם רק מתחזק באמונה, איזה בחינה של אמונה, בורא עולם לא יעזוב אותי. כשאדם מתחזק בזה, במחשבה שלו, בלב שלו, אדם אומר, בורא עולם לא יעזוב אותי, אני במצוקה גדולה מאוד, אני לא רואה מאין יבוא עזרי, אני לא רואה שום פתח של תקווה, אבל אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי. אומר אור החיים הקדוש, בשם רבנו הארי, אבל מביא את היסוד הזה, אור החיים הקדוש, בפרשת בשלח הוא אומר, ברגע שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו, גם אם הוא לא ראוי לזה, הוא כן ראוי שיעזבו אותו מצד עצמו. עצם העובדה שאדם מאמין, בורא עולם לא יעזוב אותי, אני נשמה יהודית, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי בשום פנים ואופן, על ידי זה אומר, נפקע הים, וכל הישועות וכל הרחמים מתגלים על האדם, בזכות המצווה של האמונה, מהי האמונה? האמונה שבורא עולם לא יעזוב אותי בשום פנים ואופן. על ידי זה נמשך זכות מיוחדת, שנקראת משורש העולמות, מיסוד דעתיק, בלשון המקובלים, ככה זה נקרא, והאור הזה מושיע את האדם מכל צרותיו. עכשיו אנחנו הרבה פעמים נתקלים במצב הזה, וכל אחד מאיתנו ברגע שהוא מרגיש זהו, אני כבר לא רואה מאין יבוא עזרי, באותו רגע שיחשוב בורא עולם לא יעזוב אותי, אם אני ראוי, אם אני לא ראוי, בורא עולם לא עוזב אותי, כי הוא לא עוזב אף יהודי. המחשבה, ההתבוננות הזאת ממשיכה אור של ישועה וגאולה לכל אדם ואדם. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.